הבן אדם יש לו טהרה, הנשמה שלו טהורה, אוהבת תורה, אוהבת מצוות, אוהבת לעשות משהו, זה משהו מיוחד. מתחברת כל הזמן לקדושה. עכשיו, הנשמה שלו אוהבת לצחוק עם כולם, לעזור לכולם, לעשות חסד עם כל אחד ואחד. כל מי שרואה אותו, כמה פעמים הלכתי לתקן את זה, פחח, את המכונית, מה נעשה? קיבלתי מכות, אז אתה רואה, מה יכול לעשות? כל אחד התיקון שלו. הוא אומר לי, אתה לא משלם. אמרתי לו, מה דוד? אני לא אבוא לתקן פה, מה דוד? הוא אומר לו, הרב, אני לא לוקח כסף. אז אתה לוקח כסף, רץ מן ענק, זה עבודה. אבל לא ככה, יש לו כבוד, לא יודע איך להסביר את זה. צריך כן, יום אחד, מישהו אומר לי שהוא נתקע בערב שבת, לא היה להם כסף לקנות לעונג שבת. דוד הוציא כסף, כמה מאות שקלים, תקנו לכולם, לעונג שבת, תעשו להם את כל העונג שבת עליהם. מה זה, שלא יהיה עונג שבת בבית כנסת? אין דבר כזה. זה מה שאומר. הן בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך שמעי לי פרעה אומר, משה רבנו, אתה אומר שעם ישראל לא שמעו אליי? לכן משה רבנו גם כן, אחר כך גם כן, אחד הדברים שנהיה מגמגם. הוא אומר, מה זה, בני ישראל לא שמעו אליי? בני ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, תהיה סבלני איתם. תיקח אותם ביוואש יוואש, תיקח אותם על העקלב, אומרים בערבית. תיקח אותם על השכל שלהם, אל תלך איתם קשה. תהיה איתם סבלני, גם אני סבלני איתם. אפילו שעושים עבודה זרה. ובחטא העגל, חטאו במצרים, עבדו עבודה זרה. אבל הייתי סבלני איתם. גם אתה תהיה סבלני איתם. ומתי? אנחנו באמת, נגיד את הדברים האלה שאמרנו, שאין לו נשמתו של דוד, נכבד את גיסי היקר רונן, שבאמת דוד מאוד מאוד אהב אותו. אהב מאוד מאוד לשמוע אותו. היה משמח אותו, שומע אותו, הוא שמח לשמוע. אני נשמע כמה דברים באמת על נשמתו של דוד מגיסי רונן בכבוד.